מוריי ורבותיי, באנו היום לעשות אזכרה למרא דאתרא, אשר פה ישב, למד ולימד והכניס קדושה, מידות טובות במקום הזה. דבר ראשון עלינו לדעת, שעושים אזכרה זה לא הספד. הספד הגמרא אומרת 12 חודש, יותר מזה לא. יש בגמרא שהיה טענה על שאול שלא נספד כהלכה, אומרים רבותינו שיעשו עכשיו הספד, אומרת לא, אחרי 12 חודש לא עושים הספד. עד 12 חודש הנשמה עולה ויורדת, אז יורדת שומעת את ההספד, אבל אחרי 12 חודש נמצאת למעלה, לא עושים הספד. אלא מה עושים אזכרה? האזכרה היא בשביל ללמוד ממעשיו של הרב. כי כל שנה ושנה יש עילוי לנשמה, והנשמה צריכה זכויות. ואחרי שאדם נפטר, אין אדם זכויות, אין. במתים חופשי. אבל יש דבר אחד, אם לומדים ממעשיו של הרב, מזכירים אותו, אז הרב שמח מאוד בזה, והוא מתפלל על אותו אדם. למה? הוא אומר, הנה שגם בעולם הזה, גם כן אני עכשיו שפוי נמצא בעולם הבא, דוד המלך, כל הזמן נתפלל, שלא ייפטר מן העולם. מה כל כך? מה הוא חשב? דוד המלך לא היה עניין פחד שלו מהפטירה. דוד המלך עשה להיות עבד השם כל הזמן. כשאדם הולך לעולם הבא, כבר חופשי. היום פה דתיים חופשיים, אבל כשאדם הולך לעולם הבא, הוא חופשי. במתים חופשי. דוד המלך לא רוצה להיות חופשי, הוא רוצה לעבוד, לעבוד עבד השם להיות. מה יעשה? התורה אמרה שאחרי הפטירה כבר חופשי, מה יעשה? בא דוד המלך ואמר, אגורה בהולך עולמים. אני רוצה שגם אחרי הפטירה אני אגור עולמים. מה זה עולמים? שני עולמות. גם בעולם הזה וגם בעולם הבא, ככה דוד המלך מבקש. איך אפשר לבקש דבר כזה? ראיתם פעם אחד שנמצא בעולם הבא, יבוא לעולם הזה? לא שמענו מהעולם. לא שמע, איך אומר אגורה בהולך עולמים? אני רוצה שאני אהיה גם בעולם הזה. יא דוד המלך כאב לו, איך אני רוצה שאני מפסיק את עבודת השם? אני לא יכול. מה העצה? אין לה שום עצה? במתים חופשי. בא דוד המלך ואומר, יש דרך אחת, שאני אגור בשני עולמות. איך אפשר לגור בשני עולמות? מי ייתן לך רשות לעלות ולרדת? שמענו פעם אחת שאני אבוא ונפטר מהעולם ההוא לזה, אפשר. אומרת הגמרא שיגידו דברי תורה מפי, ואז אני כאילו שאני גר בשתי עולמות, אגורה בהולכה עולמים. כשלומדים דברי תורה מהרב, כשלומדים ממעשיו של הרב המנוח, אז הוא שמח מאוד. למה? כי הוא עדיין, כאילו עדיין ממשיך עדיין ללמד פה בבית הכנסת.